פרשת מצורע, על שבעה דברים הנגעים באים, אומרים חז"ל, על לשון הרע ועל צרות עין, כן, ועל גבהות הלב. קיצור, יש דברים שגורמים לאדם להיות צרעת, להיותו מצורע. מה זה צרעת? אז לא להתבלבל רבותיי, בר מן יש מחלת הצרעת, שזה משהו אחר לגמרי. הצרעת המדוברת בתורה היום אינה קיימת כלל ועיקר, אין דבר כזה צרעת בימינו. מאחר ואנחנו דורות נמוכים, הם היו אנשים גדולים, רמי מעלה, נשמתם הייתה גדולה וגבוהה, ולכן השם גילה להם בגוף שלהם כתמים שהיו מראים לאדם שהוא תמה, ואז הוא היה מבין שהוא מהתומה הזאת מגלה לו שהוא לא בסדר, שהוא צריך לחזור בתשובה. כל עוד הוא לא יעשה תשובה, הצרעת לא הייתה יורדת מגופו. זאת אומרת, כמו שאמרתי לכם, המדרש אומר בתנחומה, אין בעל הנפשות פוגע בנפשות תחילה. הקדוש ברוך הוא חמה בכל מעשיו. הוא לא פוגע ישר חס ושלום באדם. אדם חטא, ייתן לו מכה בראש. מה עושה הקדוש ברוך הוא? קודם כל נותן אזהרה מרחוק. מה זה אזהרה מרחוק? צרעת בגדים. פתאום בבגד נהיה צרעת. רואים איזה כתם בבגד, לוקח לכהן, והכהן פוסק את מה שפוסק. אחר כך, אם הוא לא חזר בתשובה שהוא ראה את זה, אטם את ליבו, לא פנה את ליבו, לא פנה ליבו גם לזאת, צרעת בבית. לא שם לב גם לזה, אז מגיעים לתוך הגוף שלו. הקדוש ברוך הוא מנסה לאותת לאדם במשך החיים שלו. כל הזמן השם מהבהב לאדם, הוא לא רוצה להכות באדם, חלילה. הקדוש ברוך הוא, למה שלח לנו נביאים? תגידו לי, בשביל מה צריך נביאים? מה מטרת הנביא? להוכיח את ישראל ולספר להם שהולכת להיות חס ושלום בר מינן על שונאי ישראל צרה צרורה כדי שיחזרו בתשובה. תגידו לי רבותיי, הצרה צריכה לקרות או לא? תשובה? לא. אני שומע הרבה פעמים לצערי שיש כאלה שמדברים ואומרים יהיה ככה ויהיה ככה לפני המשיח. רוצה לומר לכם, אבל זה כתוב בנביא. נכון, אבל זה לא חייב לקרות. מה כתוב בנביא ולא חייב לקרות? תשובה? לא. למה? מה הייתה מטרתו של הנביא להתרות בישראל? להגיד להם, תחזרו בתשובה. ואם תחזרו בתשובה, זה לא יקרה. זאת אומרת, אף על פי שהנביא אמר את הנבואה, מה תגיד? נביא שקר. כותב הרמב״ם בהקדמתו למשניות. כדאי לכם לקרוא את ההקדמה של המשניות של הרמב״ם, רבותיי, זה יסודות ביהדות. אני אומר לכם, מי שיקרא את ההקדמה יתמוגג. כל כך יפה, איזה יופי. והרמב״ם דע לך, נביא שאמר נבואה שהולך לקרות כך וכך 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 וכך, חס ושלום דברים לא טובים, ולא קרה הדבר ההוא, אומר הרמב״ם, זה לא נביא שקר. למה? כי נבואה רעה לא חייבת להתקיים. הנבואה רעה אדרבה, רוצה השם שלא תתקיים, הוא רוצה להזהיר. שואל אתכם, אבא שאומר לבן שלו, אני תפוס אותך, אם אתה תעשה ככה, אני, אבא מייחל שזה יקרה. הוא רוצה להזהיר אותו כדי שהוא לא יעשה. אם היה ויעשה ואבא יקה אותו, לאבא יחב. אבל האבא מעדיף שהבן יבין את המסר, את ההזהרה, את האיום, וימנע. והרמב״ם דע לך, אבל נביא שהבטיח טוב על ישראל, והדבר הזה לא בא, הנביא הזה הורגים אותו. זה נביא שקר. דבר טוב, אחרי שהוא לא חוזר בו לעולם. אם הבטיח דבר טוב, חייב לקרות. דבר רע? לא. זאת אומרת רבותיי, שבאמת אנחנו לא מחויבים מציאות שיקרה חלילה מה שהתנבאו הנביאים בזמן המשיח, והכל תלוי בנו. אנחנו רואים מדי פעם דברים זעזעים כמו שבוע שעבר, ותראו כמה אנחנו, תסלחו לי על המילה, לא נורמלי. כולם מרגישים עכשיו רגועים לגמרי, כאילו זה לפני 100 שנה. נכון? זה נראה לפני 100 שנה? נכון? נראה לפני 100 שנה. אני אומר לכם, בהרגשה לפני 100 שנה, איך הזדעזענו ואיך עבר. רבותיי, הגענו לדור מפחיד, שאנחנו פשוט שנייה אחרי, כאילו לא קרה כלום. ויהי רצון שלא יקרה יותר. אבל אני אומר שהקדוש ברוך הוא זורק לנו מדי פעם כזה פצצת תאורה, חבר'ה, סתכלו. תראו מה חלילה כן יכול להיות, אני לא רוצה שזה יקרה. בואו תתחזקו. בואו תקחו על עצמכם להשתנות. אני אוהב אתכם. אני לא רוצה שיקרה לכם דברים כאלה. אבל אל תכריחו אותי להגיע למצב הזה. רבותיי, המצורע לא למד, אז הוא קיבל עוד שלב. לא למד, עוד שלב. אנחנו לא חייבים לעבור את כל השלבים הכואבים. רבותיי, רוב השלבים הכואבים כבר עברנו. עברנו שואה, עברנו צרות בלי סוף. די. אבל במי תלוי הדי הזה? בנו.
אתם יודעים, אדם אומר לפעמים, אתה יודע, זה תלוי ברור וברור וברור, מי שאומר ככה, חס ושלום זה אבדון. יש גמרא, במסכת עבודה זרה. המראה מספרת על אליעזר בן דורדיה, שהיה אדם, שהיה השם ירחם פרוץ כל כך שהוא הגיע לחטאים נוראים והיה מסתובב בעולם מוכן לשלם כל מחיר בשביל לחטוא. החטא הזה של הניוף היה אצלו מטורף. ועד כדי כך שהייתה אחת שהייתה נותנת בשכר 50 זהובים מעבר לים, עבר עליה 7 נערות ושילם לה שכר עצום. היא אמרה לו, תדע לך, כשם שההפכה זו הולכת ולא חוזרת, כך גם אתה, אין סיכוי בעולם שיש לך תשובה. גויה, אין לך סיכוי בעולם שיש לך תשובה. אין. אתה מסוגל לעשות את כל מה שעשיתם של זה? רבותיי, הוא שמע את זה, נכנסו בה דברים כמו ארץ של אחנאי, הוא יצא החוצה, והניח ראשו בין ברכיו, והתחיל לבכות. ואמר, שמיים וארץ בקשו עלי רחמים. מהרשע מסביר שהוא יהיה שמיים וארץ לא יכולים לבקש על חכמים, כי שמיים וארץ הם, אין להם כלום. זה המלאכים הממונים עליהם. אמרו לו, עד שנבקש עליך רחמים, נבקש רחמים על עצמנו. שנאמר, שמיים כאשר נמלחו, ארץ כבגד תבלה, ערים וגבעות בקשו עלי רחמים. עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו, כי הערים ימושו והגבעות תמותנה. קיצור, למישהו פנה, כל אחד אמר לו, שמע, עד שנגיע אליך, נא איתנו. עד שבסוף רבותיי הוא עצר ואמר ככה, הלוואי שכולנו נגיע למסקנה הזאת. אמר, אם כן, אין הדבר תלוי אלא בי. נתן ראשו בין ברכיו, זאת אומרת, הוא יושב על הרצפה, הרגליים שלו למעלה, והראש בין הברכיים, וגעה בבכייה. הוא היה בוכה. בכה ובכה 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 עד שמת. אנחנו שמענו את המושג, מת מבכי או מת מצחוק, זה רק להגיד כמה הוא צחק. ודאי, פה הוא מת מהבכי, מת, מת. יצא בת קול ואמרה, אבי אליעזר בן דורדיה מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. בכה רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. רבותיי, שמתם לב אבל למסר הברור ואחד שיש בכל הסיפור הזה. כשאתה תבין שהדבר לא תלוי לא בערים ולא בגבעות, לא בשימים ולא בנערות, לא בארץ ולא בשמיים. לא בשמיים היא, אלו, לא מעבר לים היא. אתה יודע איפה היא? בפיך ובלבבך לעשותו. כשאתה תחליט, ואתה תבין שאתה טועה, ואתה תבין לשנות דרך, לשנות מסלול, חישוב מסלול מחדש, מה שנקרא, ולהתחיל לנוע, רק אז אתה תגיע לתיקון שלך. רבותיי, גם המצורע הזה, עד שלא יבין שהוא לא בסדר, לא יתרפא לעולם נגע הצרעת מן הצרוע. מה עושים לו? אתם יודעים, התורה שלנו זה לא סתם עונש כמו היום, העיקר להעניש. לעונש צריכה להיות תוצאה. כמו שראינו לגבי עבד העברי, לגבי עבד עברי, הוא נמכר לעבד בגנבתו. מה המטרה? המטרה להחזיר אותו למותר. הוא היה גנב שיחזור לו גנב. היום גנב יחס לכלא, גנב קטן, חוזר גנב גדול. שם הוא לומד לגנוב, למדים אותו איך אתה... אומרים לו, החבר'ה בכלא, אח שלי, אתה ילד קטן, מותר לגנוב, אסור להתפס. אתה צריך ללמוד איך גונבים, אתה ילד קטן. אז בוא נלמד לך שיטות. אז הוא יצא גנב ודופלם. בתורה זה לא ככה. רבותיי, מי שחטא וגנב, נותנים לו, מוכרים אותו לעבד בגנבתו, כי אין לו מה לשלם, ואז בכסף שמכרו אותו, נותנים את זה לאותו אדם שהוא גזר, גנב ממנו. מה הדינים של עבד עברי? עבד עברי, רבותיי, זה לא עבד כנעני, לא להתבלבל. יש שני סוגי עבדים, יש עבד כנעני ועבד עברי. עבד כנעני זה גוי, עובדים אותו לעולם. לעולם בהם תעבודו ותנחלתם אותם לבכם אחריכם לרשת אחוזה, לעולם בהם תעבודו. זה עובדים בו לעולם, עד שמת. עבד עברי? דינו כשכיר יום, כמו בן אדם שעובד אצלך יומית. אבל, שמה מה אכלת אותה בתור אחד שקנה עבד עברי? כל הקונה היה עבד עברי כקונה אדון לעצמו. אתה חייב במזון אשתו ובניו, לא משנה, אתה מפרנס אותו אצלך בבית, צריך לזון את אשתו ובניו, וכי טוב לו עמך, אתה צריך לדאוג לו לאכול ולשתות, ולא סתם לאכול, אלא מה שאתה אוכל גם הוא אוכל. זאת אומרת, קנית לעצמך היום, בא לך להתפנק וקנית לעצמך היום איזה סטייק, טוב, ככה של אלגאוצ'ו על מגש מעץ עם הסכין, עם כל הדאווין, אך שלי, תביא לו גם סטייק. טוב, אני אוכל סטייק, יש כאלה, איך קוראים לזה, פאונד, אני יודע, חצי קילו, קילו, ואני אתן לו, אתה יודע, 100 גרם. לא, אתה קילו, הוא קילו. אתה מביא לעצמך יין, טוב, אני לוקח יין יקר של 300 שקל. אני אביא לו יין, אתה יודע, פומבדית, היין פטישים של 30 שקל. לא חמוד שלי, אותו יין כמו שאתה שותה. שמעתם? אין מצב שאתה שותה יין ישן והוא יין חדש. טוב, יש לך מיטה טובה.
מי ישן במיטה הטובה ומי ברע? בוודאי אני הבעל הבית. לא, הוא ישן בטובה ואתה במיטה השנייה. למה? כי טוב לו אימך. יש לך קרית אחת. מי ישן בקרית? ירושלמי אומר, העבד העברי ישן בקרית ואתה בלי קרית. למה? כתוב כי טוב לו אימך. צריך להיות לא טוב כמו שלך. אז אם אתה תישן עם קרית והוא בלי קרית, לא טוב לו אימך. ואם אתה תגיד, אתה יודע מה? לא אני ולא אתה. למה שאתה תישן? זו מידת סדום, וקופים על מידת סדום. אז מה עושים? נותנים לאבן את הקרית, אבל הבית זה שאין בלי קרית. ואני תגיד לי, זה אדון או עבד? קונה עבד עברי, כי קונה אדון לעצמו. מה העבד מרגיש? בואי נה, איזה פדיחות. אני גנבתי. אני עשיתי לא טוב. אבל אדם הזה חזיק אצלי בבית. מפרנס את אשתי ואת בניי. יש לו קרית אחת הוא נותן לי. הוא קונה אוכל, הכל הוא נותן לי. איזה פדיחות. איך אני מסוגל לגנוב? תראה איזה בני אדם יש בעולם. הם מסוגלים לתת משלהם ואני לקח ממה שיש לאחרים. בן אדם הזה מתיישר. רבותיי, מצורע, התורה רוצה להביא אותו לישורת. אתם יודעים מה זה נקרא לישורת? למה אתה מדבר על פלוני ועל אלמוני? בואו נשאל שאלה, רבותיי, אדם מדבר על ההוא ועל ההוא ועל ההוא ועל ההוא ועל ההוא ועל ההוא ועל ההוא. יש לו סיפורים על כל העולם כולו. בואו נשאל שאלה אחת. תגיד לי, אתה מסוגל לחיות לבד? או חברותה או מיטותה. אדם לבד מת. הוא לא יכול לחיות. חייב חברה. בלי חברה, רבותיי, אני מסתכל לפעמים מסכנים בבתי אבות, זה רחמים אין קץ. יש אנשים, רבותיי, אנשים גלמודים, אנשים ערירים, אנשים בודדים בעולם. אין עונש יותר גדול מזה. אף אחד לא מתעניין בהם, הם לא מעניינים אף אחד שימות, הוא לא מעניין. אין. כלום. הוא חתיכת אוויר. אין עונש יותר נורא מזה, תדעו לכם. אחד שאין לו יחס, הוא הכי אומלל בעולם. אחד שיש לו ילדים, בנים, בנות, מקפצים, קרקרים סביבו, יש לו הרגשה טובה שמישהו, שהוא חשוב. אדם שאיבד את החשיבות שלו, רבותיי, פלא פלאות שישאר חי. משברון לב הוא ימות. זה לא משנה באיזה גיל הוא יהיה. הלב של האדם, הנפש של האדם היא הרבה יותר חשובה מאשר הגוף שלו. אתם יודעים שהרמב״ם כותב שרוח איש יכלכל מחלהו. כך אומר שלמה המלך. אומר הרמב״ם, מה זה? אומר, דע לך, שני חולים שוכבים במיטה אחת ליד השני, בית החולים. שניים שלהם אותו חולי. אחד חולה, אבל ז'לוב, כזה סוס. ענק, חזק, בריון. והשני, צנום רזה, חלשלוש. מה אתה אומר? מי יבריא? מי יחזיק מעמד? בטבע כולנו נגיד, בוא נעשה בריון שלו הרבה יותר סיכוי. שברירי, וואלה, ככה הוא נשבר. אבל הרמב״ם טעות. זה תלוי בנפש. אם הבריון הזה פחדן, אם הבריון הזה נפשו חלושה, הוא עצוב, הוא דואג, אין לו תקווה, הוא לא מאמין ברפואתו, והשני חזק, אומר דלך, זה יבריא יותר מהר מזה. זה יכול להיות ימות וזה יישאר חי. למה? רוח איש יחלקל מחלהו. הרוח שלו, הנפש שלו, התקווה שלו. אתם יודעים, אוי ואבוי, חלילה, אם חולה מאבד את התקווה. אוי ואבוי. אתם יודעים שאנשים היום אנשים אשרים ואשר חלקם, צדיקים, קוראים להם ליצנים רפואיים. אתם יודעים מה זה ליצן רפואי? בא ומשמח את החולה, מצחיק אותו, ויש הרבה חרדים שעושים את זה. ודרך אגב, הגמרא שם מספרת, במסכת תענית, שאליהו הנביא היה בשוק, ושאלו אותו מי כאן בין העולם הבא, אולי זה, אולי זה, בסוף עד שהוא הראה על שני בדחנים שהיו בשוק. אמר אלה, ואלה, מה הם עושים? שאלו אותם, מה אתם עושים? אמר להם, נו, אנחנו בדחנים. מה זה בדחנים? מצחיקים את האנשים. אלה בני העולם הבא. למה? מה אתם עושים? אם אנחנו רואים שניים רבים, אנחנו מסדרים ביניהם, מישהו עצוב, אנחנו מסמחים אותו. בקיצור, אלה בני העולם הבא. בדחנים, הוא הולך לבדח, חס ושלום היום, כמו איזה כל מיני אנשים עושים, חס ושלום, ליצנות. ליצנות זה משהו אחר. ליצנות זה שאדם לוקח את התורה וצוחק, עושה צחוק מהתורה. זה ליצנות. אדם שבא ומשמח ומבדח את השני ומעורר לו חיות, שכרו אין סוף. ואתם יודעים את הגמרא, מסכת סוכה, שהגמרא אומרת שגדול, אולי תסבירו לי את זה אתם. אחד שנותן צדקה לעני מתברך בשש ברכות, והפייסו בדברים מתברך ב-11 ברכות. גדול יותר המפייס יותר מן הנותן. פה נזה נתן 100 שקל, 200 שקל, 500 שקל. וזה אמר, תשמע, נחילה, אין לי כסף, אחי. אבל השם יעזור לך. אל תשבר, אח שלי. תהיה חזק.
תתפלל, אני איתך, אני אתפלל עליך, הלוואי והיה לי לתת לך. השם ישמור אותך, תהיה שמח, תראה בוינה, יש תקווה, יש השם בשמיים. איך זה יכול להיות רבותיי? זה נתן כסף מהכיס שלו, 500 שקל, 1,000 שקל, 6 ברכות. זה לא נתן כלום, רק בירך, 11 ברכות. ותראו שם את הברכות שמביא הנביא, וואו. אז יבקע קשה חרוריך, ברוכתך מהרה תצמח. וואי, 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 איזה ברכות. על מה? דיבור. אתם יודעים למה? רבותיי, מילה טובה אי אפשר לקנות במקולת. אין דבר כזה. אתה לא יכול לבוא למישהו להגיד לו, תגיד לי מילה טובה. לדעת לעודד, לדעת לתפוח על השכם במקום הנכון, לדעת לפייס, לדעת לשמח, לדעת להניח מים קרים על נפש שבורה ועייפה. זה דבר גדול מאוד. תדעו לכם, זה משהו ש... בטח שכל מי שחווה מאיתנו פעם דבר כזה, שהיית צריך את המילה ובא מישהו ועזר לך, אתה כל כך הערכת אותו וכל כך... וואו, בואי נהיה איזה, כל הכבוד לו. הוא כל כך עזר לי. זה העניין. אז כשבן אדם נמצא לבד, זה אוי ואבוי. לא טוב היות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. זה לא טוב. זה חורבן. הלבד הורג את הבן אדם. החברותה נותנת חיות. יש חבורה, יש אנשים, אפשר לאכול בצוותא. תראו אפילו שאתה אוכל לבד כמה אתה מתבייס. אנשים עכשיו באים אליי. הרב, מה אני עושה? מה? פסח, מה אני שבלי לסדר לבד? סקנה, כרגע שלחה לי מישהי. שמר לי הלב. אמרתי לגברת, אני אסדר לך איזה משפחה להיות אצלה. יש אנשים, הורים. הילדים שלהם התחתנו, סקנה, פתאום מתאים את עצמם לבד. כל ילד מתבצר בעמדתו, משאיר את הרים שלו לבד. זה לא נכון. יש מצוות כיבוד אביהם. לך, תהיה מורים שלך בלי לסדר. שתאמה, צריך עבודה. זה שיברון. פתאום אתה מוצא. בנה. איך אומרים אתם מנים? בונים גידלתי. גידלתי מנים, אבל איפה הם? הם פשעו בי. זה הלך לשם, זה הלך לשם, ואני נשארתי לבד. שאתה היית צריך את אבא ואמא, הם היו בשבילך. איפה אתה כשהם צריכים אותך? טוב, אז יש פעמים בעיות של שלום בית. ששלום מסכימה, ופתאום רוצים ללכת לחם, לחמה, חמתו בערה בו, אני לא יודע. אבל צריכים לדעת לעשות את זה בשכל. צריך לדעת להתייעץ. צריך לדעת איך עושים את זה. צריך לדעת לעשות תורנות בין האחים. שנה הזאת אני שם, שנה... אין מצב לשים עורים לבד. אבל אתה יודע, הקטע של הלבד זה מלט. חושב שסיפרתי לכם פעם, פה ביהוד, צמוד לישיבה של הרב טורצ'ין, עליו השלום, היה שם יהודי בשם יעקב. יעקב, איך המשפחה שלו היה? אבל בית כנסת, שהוא שהיה לו בית כנסת שם, הררי, עליו השלום. הוא היה רבותיי בן אדם, אני אומר לכם, הייתי עומד שם בקוי, הוא היה בן 80, הוא היה לוחץ לי את היד, הייתי אומר, הוא היה מחסק לי את היד. בן אדם ג'לוב מרים מסעות כמו ילד. אני אומר לכם, בחורים צעירים אין להם כזה כוח. והוא היה לו שם בית כנסת, בבית אלינו לפעמים וזה, היינו רואים אותו הרבה. שבוע אחד רבותיי, הייתה לו אישה, שבוע אחד, אשתו נפטרה. בן אדם בריא, אריה, שבוע אחרי זה, מהצער, הוא נפטר. שום דבר לא היה לו. שום דבר לא היה לו, אני אומר לכם, רבותיי, אביר. מה? אמרו, אני מת משברון. קטע של לבד, קטע של... פתאום, הכל נעלם. אז אדם צריך להעריך חברים. למה אתה מדבר בגנותה? שם נתן לך מתנה, נתן לך חברה, נתן לך עם מי לדבר, עם מי לפרוק. מי יעזור לך? יד לוחצת, עד פעם אחת אתה עוזר לו. אמרתי, עולם חסד ייבנה. חיבור. חיבור, אח שלי, חיבור. ביחד. האחדות בונה עולם. אם אין אחדות, רבותיי, אין עולם. זה עוזר לזה. אז מוסת הרגע את הכסף. הסנדלר, בזמנם אני אומר, והחלבן, והנגר. כל אחד עושה את מקצועו, זה נותן לזה, זה נותן לזה. וופ! מי שיקרא פעם את הספר מתן תורה של בעל הסולם, איזה יופי, איך העולם מסודר בצורה מדויקת, השם נתן שיהיה את כל בעלי האומנות, כדי שכל אחד יעזר בשני. זאת אומרת, אנחנו מגיעים רבותיי למצב שכולנו צריכים האחד את השני. המצורע הזה לא הבין. המצורע הזה לא הבין כמה טובה החברה. המצורע הזה זלזל בחברה. המצורע הזה בעד בחברה. דיבר על פלוני בלשון הרב, על אלמוני, הוא גם היה כלאי, הוא היה צר עין, שזה גם אחד מהדברים, הוא היה גם גאוותן, שהוא ראה את עצמו למעלה וכולם אפס. מי שיסתכל על כל המכלול, יראה, הכל תמון כאן. מה עושה התורה? חמוד שני, אתה מצורע.
אתה בצורה, אתה תמה. אתה חיפשת מומים של אחרים? בוא נגלה לך מה שיש בך. כביכול יצאו לו החוצה פגמים שמראים על המומה והוא. מה דינו? מחוץ למחנה מושבו. אסור לו להיות ביחד עם כולם. הוא נשאר לבד. ואם מישהו מעיז להתקרב אליו, הוא צריך לצעוק לו, ותמה, תמה יקרא. מי שקרא תרגום אונקלוס, לא תסתאבון, לא תסתאבון יקרה. הוא צריך להגיד לכולם, אל תתאמו, אל תתקרבו אליי. זאת אומרת, הוא חייב להזהיר. ובתי, אני שואל אתכם שאלה. המצורה יושב יום, יומיים, שלוש, שבוע, ומרגיש שהוא בודד. בדד ישב, בדד. אתם יודעים מה זה בדד? לבד. מחוץ למחנה מושבו. הוא יושן לבד, הוא אוכל לבד, קבלת שבת לבד, ברכת המזון לבד, זימון שיזמן עם המלאכים. הכל לבד. ואם זה נפל לו בליל הסדר, אז ליל הסדר לבד. זה לא משנה מה יהיה. אתה לבד. לא אשתו, לא בניו, לא אחיו, לא אחיותיו, לא אביו, לא אמו, לא רעיו ולא מכריו. אין! אתה לבד. מה קורה לבן אדם כזה שדיבר על כל העולם? אתם יודעים מה קורה לו? אללה, איפה אתה, דוד, כפר עליך, איזה בחור אתה, איך אני יכול בלעדיך? רק היית יושב לידי שנייה, איפה אתה שמעון, איפה אתה לוי, איפה אתה יעקב? מה קרה? פתאום מתחיל להעריך חברה. הוא ישב לבד. הוא הבין שהוא עשה טעות. הוא הבין שהוא קראת את העץ שהוא יושב עליו. אותו ענף שהוא יושב עליו, הוא קראת אותו. הוא הבין יפה מאוד, רבותיי. ברגע שהוא מבין, הוא מתאפה. זאת תהיה תורת המצורע ביום תאורתו ואהובה אל הכהן. בעל חובות הלבבות, רבנו בחיי כותב, זה ידוע, הרבה יודעים את זה, הרבה יודעים את זה בידיעה, אבל לא חיים את זה, הרבה אפילו לא יודעים את זה. הוא אומר שאדם מדבר לשון הרע על חברו, כל התורה שלו, כל המצוות שלו עוברות לשני, לאותו אחד שהוא דיבר עליו, וכל העבירות שזה שהוא דיבר עליו עוברות אליו. מסכן. הוא התרוקן מהטוב וקיבל את כל הרע. ההוא שדיברו עליו, שתבח שם עולה, כתוב, אומר, אדם יעבל לשמיים, יראו לו עבירות שהוא לא עשה, אומר, אני לא עשיתי את זה בחיים שלי. מה זה פה עולם האמת? הוא לא, כן, אבל אתה דיברת על פלוני, והוא עשה את עבירות האלה, וזה עבר אליך, אנחנו לא מצטערים. מה? שמו מספר חפץ חיים. אומר חפץ חיים, יצר הרע של הדיבור, הוא מאוד מאוד גדול. מי שיקרא פעם את ההקדמה של חפץ חיים שמביא את הלשון של הזוהר, אומר, יש רוח אחת בשמיים שנקראת סכסוכה. כך קוראים לזוהר, לרוח הזאת. סכסוכה בלשון סכסוך. אומר, והרוח הזאת משגעת הבן אדם לדבר. וכשמדבר לשון הרע, נהיה לו תאווה לדבר עוד פעם. וזה לא נגמר. והרוח הזאת אומר, הזוהר הקדוש, דע לך. תקשיבו טוב, רבותיי. אומר, הזוהר הקדוש, ואותו לשון הרע מביא לעולם חרב וערג ואובדן. צרות מפה ועד... אתם לא מאמינים, אתם קוראים את הזוהר, אתם משתגעים. אתם אומרים, מה? אנחנו בודקים את הכל. בודקים חילולי שבת, בודקים הכל, ודאי שצריך. אבל שוכרים לפעמים גם כן את הקטעים האלה, שמביאים קצרות צורות. אומר חפץ חיים, זה מאוד נעים, אתה יודע שזה כיף לדבר לשון הרע, כן? כן, הוא כזה, ועכשיו הוא... שכאלה כיף להם, יושבים, את מי מעלים על המנגל היום? זה משה במקולת עם מחס, זה כלב גנב. מותן לאנשים סבון כביסה במקום חלווה, אל תשאל מה הוא עושה, זה בן אדם רמאי, משקר במשקל, במידה ובמסורה. אני הייתי לך לדבר ככה. יש אנשים, ציור מילה פשוטה. עזוב, אל תקנה פה, הוא גנב. מה? לא מדבר ככה. יכול להיות שהוא יקרן יותר ממישהו אחר. מותר לו. כל זה בתוק, זה בגדר החוק או בגדר ההלכה, הכל בסדר. ההוא קונה סטוקים יותר גדולים, זה צורכניה, מטבע הדברים הוא משיג יותר זול, וזה חד מקומד, אז הדברים שלו יותר... אתם יודעים, אני אספר לכם, אני מכיר בן אדם, זה לא אחד שמוכר חטוטים, אומר, אני מכיר בן אדם, הוא אומר לי, אדוני, אני קונה את הקולה, אני קונה אותו יותר יקר, ממה שהלקוח קונה אותו באושר עד. שמעתם? הוא אומר, אני לפעמים הולך קונה מאושר עד כדי למכור, כי כשאני קונה מהחברה, הוא לא יותר יקר. מה אתה רואה? גנב! אבל מה אתה מבין? למה אתה אומר גנב? במקרה הכי טוב, אתה יכול להגיד, שמע, יש מקולת מאוד זולה באזור ההוא. זה לא אמרתי שום דבר רע. אמרתי שיש מישהו מוכר מאוד זול. למה אתה צריך להטיל מום במישהו אחר? שמע, זה לא יודע לעבוד. תקשיבו טוב מה אומר הרמב״ם. מה הגדר של לשון הרע? אומר הרמב״ם, הגדר של לשון הרע, כל דבר שעלול להזיק לחבר שלך, בין בממונו, בין בגופו, בין ברוחו, בין בנש... לא משנה במה, עלול להפחיד אותו, להציק לו, להצר צעדיו, זה נקרא לשון הרע.
אז תעשה חשבון. אם הדבר שאתה הולך להגיד, הולך, למשל, אמרתי פלוני לא חכם. עזוב, אין לו שכל. זה לשון הרע? כן. מחר אותה מישהו שישב שם, או שהדברים עברו למישהו אחר, רוצים לקחת אותו לעבודה? לא, לא, אל תביא אותו. למה? שרו לנו בראש. אמרו שהוא דפוק. זה ממש לא נכון. למה אתה עושה את זה? רבותיי, זה דבר שיורד לאדם לחייו. הוא רוצה להיות מורה, לא יקבלו אותו, רוצה להיות... לא משנה מה. המילה פשוטה יכולה להרוס חורבן לעשות. אומר חפץ חיים. משל, למה הדבר דומה? אומר חפץ חיים, אדם אחד היה רמאי, תחמן, שקרן, בקיצור, אחד העוקצים, בדור שלנו קוראים לזה עוקץ. הוא מחפש קורבנות שאפשר להתרוף אותם, טרף קל, מה שנקרא. וכל העיר נזהרו ממנו. אז הוא מחפש תמיד את הירים, את התיירים, את האנשים החדשים שמגיעים לעיר, והוא עט עליהם כטרף קל. יום אחד מגיע לעיר, רבותיי, איזה בחור, מסתובב בעיר, קולט, קלט עליו שהוא... יש פה כבשה, משהו טוב, אפשר לצוד אותה. ישר ניגש אליו, שלום עליכם רבי יהודי, מה שלומך? איך אתה מרגיש? מאין כבודו? ולאן פניו? מועדות? תודה רבה, תודה רבה. בוא, בוא, בוא. מה, אתה מחפש בעיר הזאת משהו? כן, אני צריך לדעת כך. בוא, אראה לך הכל. סתובב איתו, מראה לו, מטפל בו, דואג לו כביכול איזה מקום שהוא יהיה לילה לישון. לא להאמין. בסופו של דבר אומר לו, תשמע. תשמע. אני, אתה מצאת חן בעיניי. אני רוצה שאתה תהנה. אתה באת מדרך ארוכה, אני רואה לך שאתה עייף, אני אכניס לך למסעדה, אנחנו נאכל, ואתה תאכל מה שאתה רוצה, למה אני לא חסר לי כסף. תזמין מה בא לך, אל תתבייש, אני מבקש ממך, אם תתבייש אתה תפגע בי. מה שאתה רוצה. וואו, איזה בן אדם, השם ישמור אותו, כפרה עליו, ואיזה בחור טוב. הלך נפל עליי כזה צדיק. נכנסים למסעדה, והוא באמת מזמין את הדברים הכי יקרים. איזה סוגי בשר, ואיזה סוגי אנטריקוט, וסטייק כזה, וסטייק פילה, ופילה, ועד דגים, ובסוף מביא לו כל מיני, הוא מבקש קינוחים ופיצוחים, ויינות משובחים. בקיצור, רבותיי, בן אדם, בעננים, איפה ימצא דבר כזה? אותו אחד, לא יודע אינו, הוא אומר, שנייה, נשמה, יש לי איזה מישהו בחוץ, אני צריך לדבר, איך הוא עושה? אני חושב שבחה לו. הוא הלך לדבר עם ההוא, הוא עד עכשיו לא חזר. הוא עדיין מדבר איתו. ההוא יושב, בא אליו, בא למסעדה, בא, אדוני, חשבון. מה חשבון, נשמע? הוא הזמין אותי. מי זה הוא? יש פה אתה, אין הוא. זה החשבון? בבקשה לשנה. מה הוא הזמין? מי זה? ההוא שהיה פה? זה הרמאי הכי גדול בעיירה המשוגע שכמוך. אתה צריך לשלם הכל. בקיצור, הגישו לו חשבון, רבותיי, חשבון נפוח כמו שצריך. חבילה. זה שילם. ומה עכשיו? הוא משבח את אותו אחד ומקלל אותו. ימח שמו ויאבד זכרו, רמאי, גנב, נוכל, שקרן, איך לא מתבייש. תראה מה עשה לי. אומר החפץ חיים. והמשל, הנמשל ברור. אומר, בעולם הבא, אתה פתאום תראה שאותו אחד שפיתה אותך לדבר, זה היה יצר רע. ואתה, הוא נתן לך ליהנות בדיבורים אסורים. ואתה נהנית ושמחת, ווואו, איזה כיף. כשאתה תבוא לשמיים ואתה תראה כמה זה עלה לך, אתה תכעס עליו מאוד. אבל אין לך מה לעשות, אתה תשלם הכל. רבותיי, הולכים לשלם על זה מחיר מאוד יקר. מישהו מדבר לשון הרע, רבי אליעזר הגדול, כתב בצוואה שלו, בני, אל תשב עם אנשים שמדברים רע על חבריהם. כי תדע לך, באותו רגע שאנשים האלה יושבים מדברים רע על חבריהם, בשמיים קוראים את שמם חבורת רשע. שמעתם על חבורת הזבל? זה חבורת הזבל. חבורת רשע. אתה נכלל בשם חבורת רשע. ברח משם. אדם ששומע לשון הרע, רבותיי, דעו לכם, הוא סובל. באה התורה כאן מלמדת אותנו, חברים, אל תזלזלו בחברים שלכם. הרבה פעמים אתה יכול לראות בשני איזה חמום, איזה חיסרון, אבל פתאום אתה מגלה משהו אחר לגמרי. אתה אומר, וואו, כמה הוא עזר לי, אני לא מאמין, זה מה שחשבתי עליו כך. וזאת תהיה תורת המצורע ביום צהורתו והובא אל הכהן. מה אמר רבינו בחיה?
אמר שתדע לך, כל התורה שלך עוברת אליו. אמר, זה הפשט פה. בזאת תהיה תורת המצורה ביום תאורתו והובא אל הכהן. אתה יודע מתי תהיה תורת המצורה, תורה שלו? תורה שהייתה של אחרים, שלקחו לו אותה. ביום תאורתו התורה תהיה שלו. זאת תהיה תורת המצורה, עכשיו זו התורה שלך. והובא אל הכהן, לפני שתבוא אל הכהן, תבוא אל הרב, תבוא ותשמע, ותבין מה אתה צריך לדבר ומה לא. מוות וחיים ביד לשון. חץ שחוט לשונם. לשון זה כמו חץ. אתה יכול לראות למרחוק. והחץ רבותיי זה עדיין, כמשל, אבל עדיין לא יגיע למציאות של, של לשון. כי הלשון יכולה להקות מפה עד סוף העולם. אני יכול לדבר בטלפון אחד רבותיי ולהרוס למישהו בקום עבודה. טלפון אחד אני יכול לגרום למישהו גירושין בארמינה. מילה אחת. להרוס הכל. מילה. יש לנו מושג רבותיי מה הרקע של מילה? אנחנו הולכים עכשיו לקראת ליל הסדר, הולכים לעשות סדר גם באכילה שלנו וגם בדיבור שלנו. שימו לב, ליל הסדר, שני סדרים יש שם. סדר באכילה, אתה לא אוכל מתי שאתה רוצה, אתה לא אוכל כמה שאתה רוצה, ואתה לא אוכל איפה שאתה רוצה. התורה אומרת לך, אני אגיד לך מתי לאכול, מתי לשתות. אתה לא שותה מתי שאתה רוצה, אתה לא אוכל מתי שאתה רוצה. בבוקר אתה קם, אתה לא אוכל. אתה הולך להתפלל. אחרי התפילה אתה רוצה לאכול? אדוני, יש לך שעה מסוימת, אתה יודע, אתה יכול לאכול חמץ. נגמרה השעה, אסור לך לאכול חמץ ולא מצה. אסור לאכול מצה בערב הפסח. עד הלילה. עד שלא נעשה את הברכות של המצה, אסור לאכול אותה. איזה דבר. מגיע בלילה, מתחילים קידוש. תינוקות שואלים. התינוקות שואלים, למה מטבלים? למה לא אוכלים מיד? מה זה הטיבול הזה? מה עם האוכל? למה מסלקים את הקערה? תינוקות שואלים. היום מבוגרים שואלים. אח שלי, מה עם האוכל? פעם זה היה תינוקות. היום הגדולים נהיו תינוקות. איך אמר מרן הרב עובדיה עליו השלום? אמר הרב, פעם אבא היה מספר לבן שלו יציאת מצרים. היום הבן לומד בתלמוד תורה ואבא לא יודע מדרשים. הבן מספר לו, הבן עושה והגדת לאביך. לא והגדת לבנך. הבן עושה והגדת לאביך. כי אבא שלו לא יודע. הוא אומר לו, מה באמת? וכן ככה אמרה גננת. לא, איזה מדרש, חבל על הזמן. הילד מספר לאבא שלו את האגדה. לא אבא מספר לבן. מתי אוכלים? וכשכבר אוכלים? אדוני, האוכל טעים. מה טעים? חיכיתי, וואלה, תראה איזה אוכל. לא לאכול הרבה. מה לא לאכול הרבה? עכשיו, תן לאכול. צריך להשאיר מקום לאפיקומן. אם אתה אוכל את האפיקומן שאתה מפוצץ, ואתה קץ במזונך, אתה כבר לא מסוגל, לא יצאת ידי חובה. צדיקים ילכו בם, פושעים יקשלו בם. זה האוכל אכילתו גסה, זה האוכל כשהוא תאב, פילי פלאות. טוב, אכלתי את האפיקומן, יופי, תודה רבה. תביאו ג'על לפיצוחים, אסור. מה עכשיו? אסור לאכול אחרי האפיקומן, כלום, צריך שישאר טעם אפיקומן בפה. יש לי טעם, תאמין לי, יש לי טעם. אין טעם ואין כלום, אסור לאכול. רוצה לשתות? בסדר, אתה רוצה להמשיך לספר סיוט מצרים, מותר לך לשתות, אתה יכול לשתות. יין בין הכוסות לשלישי לרבית, אסור לשתות. זה נראה כמוסיף על הכוסות. שמה לא ישתכר, אסור. רוצה לשתות משקאיות, משקאות אחרים כמו קפה, תה, קולה, משקאות מתוקים, תשתה, מים, אין בעיה. אתה מוגבל בלילה הזה. מסדרים לך את האכילה. אתה לא אוכל מה שאתה רוצה, אתה תאכל מה שהתורה אומרת לך. אבל אתה גם לא מדבר מה שאתה רוצה. אתה צריך לדבר בלילה הזה בסיפור יציאת מצרים. ותראו רבותיי משהו פלא. פלא פלאות. כשיש שאסור לדבר, כולם רוצים לדבר. כשמצווה לדבר, אף אחד לא רוצה לדבר. כשאסור לאכול, כולם רוצים לאכול. כשמצווה לאכול, פתאום אף אחד לא מסוגל לאכול. אסור לא מצווה, צריך, אנחנו משוגעים. אני אומר, תאמת, אנחנו משוגעים. טוב, בלילה הזה, אח שלי, אני רוצה לגלות לך סוד, שיש מצווה אחת שאין לה קצה ואין לה גבול ואין לה סוף. והיא המצווה הכי גדולה. והיא גולת הכותרת והגעת לבנך, סיפור יציאת מצרים. יש לזה שיעור? אין. רבותיי, להושענא רבה ולחג שבועות, אין שום מילה בשולחן ערוך שאומרת שצריך לשבת כל הלילה וללמוד. וכולם יושבים. לא כתוב את זה בשולחן ערוך, זה מנהג ישראל. לא כתוב את זה בשולחן ערוך. אבל כן כתוב שבליל הסדר אסור ללכת לישון. מה? שולחן ערוך מפורש. צריך לספר ביציאת מצרים שתחטפנו שינה. זאת אומרת, השינה חטפה אותך. תרדם על הכיסא אח שלי. אבל היום אנחנו חוטפים את השינה. אני הולך לישון. מה אתה הולך לישון? הלו, סיפור יציאת מצרים. אח שלי, סיפרנו, שרנו,
וואלה, אפילו חד גדיה עשיתי. כל הכבוד לך, אח שלי. אבל המצווה של הלילה זה לדבר ולדבר ולדבר. אתם יודעים, אחד הפירושים שאומר, ארבעה, כנגד ארבעה בנים דיברה התורה, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד שאינו יודע לשאול. שאינו יודע לשאול, את פתח לו. כולם שואלים, מה זה את פתח לו? אתה פתח לו, מה זה את? אמר לו, את בלילה הזה תהיה כמו אישה. תדבר הרבה. אתה יודע, אישה מדברת הרבה? דבר הרבה. אתם מכירים את הסיפור? היה פעם איזה רב אחד היה מדבר. תמיד שהם מזמינים אותו לדבר, אז הוא היה גונב את כל ההצגה. באים רבנים, רוצים לדבר. והוא מדבר, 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 עד שכולם מתייאשים הולכים. אז פעם אחת עשו כנס, והוא רב העיר. ומצד שני, אין ברירה. אז ביקשו ממנו בכל לשון של בקשה, הרב שלא יהיה בושות, יש פה מלא רבנים. חילה, הרב, בבקשה, לקצר, ממש, משהו של 10 דקות. מה להם? בסדר. הגיע הזמן, הרב הגיע. מעלים אותו, אז רוצים לעלות אותו, אז הוא אומר, שמע, אני לא יכול לדבר, מחילה, שכחתי את השיניים ותותבות בבית, איך אני אדבר? שלחו את הזה שיביא לו את השיניים. הלכו להביא לו את השיניים, והרב התחיל לדבר. והשמע, שהגלף שלו דופק, כשבאמת נגמור ב-10 דקות, למה בדרך כלל הוא עושה שעתיים, ואנשים בורחים, והרבנים בורחים. הוא מדבר 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה, והשמע שמסתכל עליו. כלום, הוא מדבר. שעה, שעה וחצי, הרב הוא הלך, הרב הוא הלך, הרב הוא הלך. בסוף רק המלכה נשאר. כולם הלכו. ובא הרב! מה? ביקשתי לך, כולם הלכו. אמרו לו, אתה לא נורמלי, ביקשתי, זה לא נורמלי, ביקשתי ממנו להביא לו את השיניים שלי, הביא בטעות את השיניים של אשתי. תראה מה זה אני אעשה, לא יכלתי לגמור לדבר. הוא הביא לו את השיניים שלי. רבותיי, בלילה הזה קחו את השיניים של האישה. תתחילו לדבר, ולדבר, ולדבר. רבותיי, אם תאכל יותר מ... במקסימום אפשר לאכול 5 כזה איתי מצה. 2 בהתחלה, 1 בקורך ועוד 2 באפיקומן. גג, 1 לזכר לקורבן פסח, 1 זכר למצה הנאכלת עמו. סך הכל המחמיר יותר אוכל 5. אם יאכל 6, אין לו עוד מצווה, יכול להיות שאפילו עשה איסור. המשנה ברורה אומר, אסור לאכול אפיקומן אחרי אפיקומן, כי מבטל את הפי הגמרא הראשון, יכול להיות שאפילו עשה איסור. תאכל מרור הרבה, יכול להיות שתקבל שלשול. לא יודע מה יהיה לך. אין לך שום מצווה. מה תאכל? הרבה חסה? הרבה סלרי? שום דבר, אסור לאכול ביותר, אפילו אוכל כזית אסור לאכול. מה עכשיו? יש רק דבר אחד, רבותיי. דבר, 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 דבר. כל מילה מצוות עשה מדאורייתא. אתם מבינים על מה אני אומר? ופתאום שם, רבותיי, אתה מנסה לדבר עם אנשים, באמת, דברים בהגדה, כולם פתאום נהיים עייפים. אח שלי, דקדק אותה, תן לאכול. אתה אומר לו לאכול מצה? וואלה, אני לא מסוגל לאכול. איזה לא מסוגל לאכול? וואלה, אח שלי, אני זוכר אותך, דופק שולחנות. מה קרה? שזה מגיע לקטע של מצווה, רבותיי, ידעו לכם, יצר הרע שולט עלינו. הלילה הזה אנחנו קוראים בני חורין. אני חורין חירות. אין לך בן חורין היום שעוסק בתורה, אני לא שם לב לכלום. צריך לאכול, אני אוכל ובשמחה. צריך לדבר, אני מדבר. גם אם קשה לי, אני פותח את הפה, ואני מתחיל, ואני מספר עוד סיפור, ואני... אני כמובן לא מעיז לומר שאנשים יחס ושלום יעשו תורך ואנשים כבר ימעשו בזה. צריך להיות חכם גם, למתקת, לדעת איך לדבר, בין מה למה, לעשות את זה בקצרה ושנון שיהיה ממש קליט, וטק, אני עובר הלאה, אני קורא קטע, מסביר משהו מאוד יפה. תכתוב לך אפילו, קח דף ונייר, תכתוב לך, תכין לך קטעים, שים את זה מולך, תדע מה להגיד להם. בקיצור רבותיי, חוכמה מאוד גדולה לשלוט על הדבר הזה שקוראים לו פה. וזה הדבר הכי גדול בעולם, הכי קשה בעולם. שמעון בנו אומר, כל ימי גודלתי בין החכמים, ולא מצאתי תוף לגוף אל השתיקה. אין יותר משתיקה. דרך אגב, אדם שיודע לשתוק, אתם יודעים, הרב כדורי עליו השלום קראו לו, רבי יצחק הארוך, הוא היה גבוה. ואתם קראו לו איזה ביטוי ירד, ועוד שם היה לו, רבי יצחק השותק. הוא לא היה מדבר מילה, אבל אתה יכול לשאוב אותו בדרך שעות, מילה הוא לא מדבר. לא עם רבנים, ולא עם תלמידי חכמים, אף אחד. הוא היה יושב ושותק. הוא לא היה מדבר. והייתה לו מעלה גדולה מאוד בדבר הזה. שתוק, זה מתנה. מישהו מבזה אותך ואתה שותק, זה מתנה. מישהו זרק לך מילה ושתקת, זו לא חולשה, זה גבורה. זה מראה כמה אתה חזק. קראתי אתמול סיפור. כמה בני משפחה נסעו לארץ ישראל, עשו טיול גדול בכל הארץ, ולקחו איתם מצלמה מאוד יקרה, והתלווה איתם איזה אחד שלא מבני המשפחה. והם הלכו וצילמו, העיקר הכל לצלם כל פינה ובצורה הכי יפה, והכי מתעדת שיכולה להיות כדי להביא לבני המשפחה שם ולראות מה הם ראו, מה הם חוו.
אתם תראים לעצמכם כמה שווי יש לתמונות הללו בשבילה. שנה שלמה הם מסתובבים וטלק, טלק, טלק, טלק. אין מקום ואין פינה שהם לא תיעדו. הם חוזרים עם מטוס חזרה לארץ שלהם, יש שנה שלמה בתוך המצלמה. אותו בן אדם שהגיע איתם, שהוא לא מבני המשפחה בכלל, לקח את המצלמה והתחיל לשחק איתם. הוא עובר על התמונות, הוא מסתכל תמונה ועוד תמונה, אבל בטעות הוא לחץ על כפתור, שהוא מחק מכה אחת את כל התמונות. לא נשאר שם כלום. אתם יודעים מה זה? זה חורבן. שנה שלמה, שהם מנסים להביא הביתה, הם לא יכולים להביא תמונה אחת גם. ניסו לבדוק אם אפשר להחזר, אין, כולם היו מומחים בזה, אין. זה מחיקה טוטלית. מתחילים לצעוק עליו. תתבייש לך, מה אתה נוגע? למה אתה נוגע בלי רשות בכלל בחפץ ינו שלך? הוא לקח את זה בלי רשות. היה שם אחד שישב, פשוט נשך את השפתיים ושתק. אפילו מילה אחת הוא לא אמר. ומי זה היה? בעל המצלמה. שתק. כשהוא הגיע הביתה, כולם מחכים. שמעו את הסיפור. הייתה לו אחות. שהייתה מורכבת זיווג כבר בת 35. היא באה אליו, אמרה לו, אני שמעתי מה שאתה עשית, איך שתקת. שמע, אתה ענק. אני רוצה לבקש ממך, אח שלי, תברך אותי שאני אתחתן. אז הוא אמר לה, יהי רצון. בזכות זה, שאני שתקתי, והיה קשה לי, שתתחתני, יומיים לפני היום הולדת שלך, יהיה לך כבר ירוסין. רבותה, היא מצאה מישהו, יומיים לפני המודלת שלה היא התארסה. ובחתונה, סיפרו את הסיפור הזה. היה שם רב אחד חכם, הוא אמר, עכשיו אני מבין מה שכתוב בברכות של הנישואין, שיצר את האדם בצלמו. צלמו, מוסלמה. בזכות צלם, דמות תבניתו, התקינו ממנו בניין הדעת. מה, מצלמה אחת מה יכולה לעשות? סתום את הפה. מישהו פגע בך? שתוק. אני יודע שזה מאוד קשה, ולא כולנו עומדים בזה תמיד. אבל גם אם פעם בה הצלחת. אבל אתה, אם אדם היה יודע מה הזכות, שמישהו דיבר עליך ואתה יודע לשתוק. תולה ארץ על בלימה, כל הבלם פי וישת מריבה, עליו עומד כל העולם כולו. כל העולם כולו עומד על הבן אדם הזה. תולה ארץ על בלימה. אבל אתה, אתם יודעים כמה דברים יש בעולם שאנשים עשו? לא כתוב אחד שלמד תורה, עכשיו אני יודע כל העולם עומד עליו. נכון, זה אחד מעמודי העולם, אבל לא הרבה מחזיקים את העולם. לא כתוב על... רבותיי, הוא בלע את הפה שלו. יהיה לו מה לענות, והוא שתק. תולה ארץ על בלימה. מה זה בלימה? בלי מה? אפילו מה הוא לא אומר. הנעלבים ואינם עולבים. שומעים חרפתם ואינם משיבים. עושים באהבה ושמחים בייסורים, עליהם הכתוב אומר, ובאו כצד השמש בגבורתו. הסביר אחד החכמים, מי זה היה? לא זוכר? מי זה היה? אני זוכר, בלי ידע, בעזרת השם אני זוכר, אני אגיד לכם, הוא אומר ככה, יש פה שלוש חלוקות. אחד הנעלבים ואינם עולבים. הוא נעלב, אבל לא מעליב בחזרה. יש לו טעוניה, הוא טעון בפנים, יש לו מה להשיב, אבל הוא שותק. זה מדרגה ראשונה. שומעים בחרפתם ואינם משיבים. יש לו מה לענות. יש לו להכניס לשני בשיניים. הוא רוצה להשיב, אבל הוא בולם. עושים באהבה ושמחים בייסורים, עליהם הכתוב אומר, ואהבה וקצת שם שבגבורתו. השלישי, זה בכלל, הוא לא רק שהוא לא בוכה ולא כועס, אלא הוא שמח בתוך ליבו שכך נקרא לידו. אני רוצה לתת לכם משהו שתבינו. אני רוצה להראות לכם מה זה, להראות לי, מה זה בן אדם שיכול להגיע לאיזה דרגות. הרמב״ם, בהקדמתו למשניות, כרגע סיפרנו על זה, שמה הרמב״ם מספר בהקדמתו למשניות. הוא מדבר בגנות הגאווה. הוא מדבר בגנות הכעס. אומר הרמב״ם, מעשה בחסיד אחד. כל הספרים כתבו שכשהרמב״ם כתב את זה, מעשה בחסיד אחד, הוא סיפר את זה על עצמו, רק הוא לא רצה להתגאות, אז הוא סיפר את זה על מישהו אחר. שימו לב רבותיי לסיפור. מביא. אומר הרמב״ם, אותו חסיד, אותו צדיק, בא לספינה. בספינה, אתם יודעים, יש מקומות VIP, יש מקומות פחות, ולמטה יש את המקום ששמים שם בהמות, עופות, מסעות,
ירקות, פירות, כל הבררה. ושם נמצאים גם העניים שמשלים בחיזון. ואותו חסיד היה למטה, בקצה התחתון של העניה, איפה נמצא כל הבררה. והיה יושב שם והוגה בתורה. פתאום איזה אחד, גס רוח, עשיר יעני עזות, עומד למעלה במחלקה של ה-VIP, לא פחות ולא יותר רבותיי, חוץ מכבודכם, כבוד המקום, עמד והשתין עליו בקשת. הוא יושב לומד והוא פתאום מרגיש חם. והוא צועק. תגידו לי אתם רבותיי, מה אני עושה מישהו אחר שהרואה דבר כזה? יוצא מכליו, משתולל, עולה, מרסק אותו, לא יודע. מה אני עושה לו? פרק אותו. תשמעו מה אומר הרמב״ם. ואותו חסיד אמר שהיה זה לא היום הכי שמח בחייו. מה? שמח? אתה איזה משמח שבן אדם עושה עליך את הצרכים שלו, תגיד את הרציני? למה שמח? תשמעו את המילים. כי הרגיש שהגיע למידת ההשתוות. שיוויתי השם לנגדי תמיד, הכל שווה בעיניי. מה אתה נותן לי שווה? מה זה? הוא אומר, כי הרגשתי. אותו חסיד, זה הרמב״ם בעצמו. כי הרגשתי, אומר הרמב״ם. כי אם באותו רגע הייתי מול, והיה שם קהל גדול, כולם מסתכלים וצוחקים. הרגשתי שאם הייתי עומד על במה, תשמעו רבותיי, זה מפחיד, על במה. והיו מסביבי כזה כמות של אנשים, והיו משבחים אותי, עוד זה מה שעשה, הייתי מרגיש אותו דבר. מה? מה? אני לא הבנתי. אם הייתי עומד על במה, וכולם עומדים ומשבחים אותי ומריעים לי, או זה שהשתין עליי ועכשיו כולם צוחקים, לא הייתי מרגיש שום הבדל, אותו דבר. הגעתי למידת ההשתוות, אז כל כך שמחתי, הייתי מאושר. וואו! קניתי את המידה הגדולה הזאת. אתם שומעים מה זה חכמי ישראל, מה זה רמב״ם? הוא לא ישב וכתב ספר. הספר היה פה. הליבה מכתובנה, הבן אדם נהיה איש, אתם יודעים מה זה נקרא? בן על מוות, איש שלא יכול להיפגע, אף אחד לא יכול לפגוע בו. זהו, מידת ההשתוות, תעשה מה שתעשה. אני לא נפגע. אני לא נפגע. השם לי לא יראה מה יעשה לי אדם. השם שלח אותו אליי. השם אמר לא כלל. כשמישהו עושה לך איזה משהו, מדבר עליך איזה משהו, אני מדבר לעצמי, לעורך את עצמי, רבותיי, כי יש ניסיונות. כן, השם, מישהו אמר לי איזה משהו. שתוק. שתוק, חשוב, אתה יכול להיות מחפר על כל האבונות שלך. זה שמדבר עכשיו, הוא לא קשור אליך בכלל. אין לך שום חשבון איתו. מי שלח אותו אליך? השם אמר לו כלל. השם אמר לו כלל. למה הוא בא דווקא אליך? כי אתה חטאת. למה דווקא הוא? מגלגלים חובה על ידי חייו. בסדר, הוא מסכן, הוא יענש. זה לא כמו שאנשים חושבים. אח שלי, אני אחפר לו על העוונות. מה? אתה תחפר לו על העוונות? אתה תפגע בו? תשמעו סיפור. תשמעו מה זה הרב שטיינמן, עליו השלום. הרב שטיינמן היה עדין, מי שמכיר אותו, שיא העדינות. שיא ארוך, שיא השלווה, שיא הענווה, שיא ה... לא יודע איך להגיד את זה. להסתכל עליו זה, בא לך לאכול אותו. יום אחד יהודי אחד הגיע לרב שטיינמן. הוא סיפר לרב שטיינמן שהוא פגע במישהו קשות. הוא עמד והשפיל אותו ברמות אין דברים כאלה. למה? הוא הסביר לרב שטיינמן כמה הוא צודק. אמר לו שטיינמן, וואה, אתה באמת צודק. אתה באמת צודק במה שאמרת. אתה באמת הוא עשה לך דבר לא בסדר. תשמעו טוב רבותיי, פתאום הרב שטיינמן דפק על השולחן. הוא עשה את זה! אז החלטת להרוג אותו? מלך אקדח היית יורה בו, אז לא היית רוצח? אז היית רוצח, נכון? תגיד לי, מי הטיל לך לשפוך את דמו? אז זה שהוא לא היה בסדר, אולי בסדר, מי הטיל לך לעשות את מה שעשית? הוא התעלף, אתם יודעים מה זה? לראות בן אדם שהוא שקט, פתאום יוצא עליך ככה וגדול הדור, אתה מת. הוא הולך להרים את הראש שלו. איך אתה מעיז, הוא אומר? איך העזת? אתה פושע? כמובן, אחרי זה הרב הגיע אותו, דיבר אותו, הסביר לו מה צריך לעשות. אבל רבותיי, תבין, שאנשים מצדיקים. מה זה עצבן אותי? אז יריתי בו, בוא נעשה. מה זה פה? מה הולך? שיקגו? זה העולם שאנחנו רוצים לראות? אלמלא מוראה של מלכות, איש את רעי וחיים בלעו? מלכות שמיים? רבותיי, נדע, חג הפסח אמור לחנך אותי, אותך, אותנו, להיות אחרים. ולזכור שיש ארבע בנים, ואף על פי שהוא נקרא חכם, רשע, יקרא רשע, יקרא תם, יקרא... אבל עדיין הם נקראים בנים. שמת לב? מה אתה קורא להם ארבע בנים? בן אחד ועוד שלוש אחבנים. לא! ארבע בנים! אתם יודעים מה אומר הרבי מחב"ד? תקשיבו טוב.
אין ארבע בנים, יש חמישה. אומר האדמו"ר מחב"ד, יש חמש. מי זה החמישי? אומר הבן החמישי זה הבן שלא בא לשולחן בכלל. יש כאלה שלא מגיעים לשולחן, והתפקיד שלנו לגרום להם להגיע לשולחן. אתם יודעים אצלם, עובדה שיש ארבע בנים? אחד חכם, אחד רשע, טעם, לא יודע, שלא משנה. אבל הם כולם מסביב שולחן אחד, יש עוד סיכוי. שהרשע יחזור. שהטעם לא יהיה טעם. שאין יודע לשאול, מה אתם שואלים? אתם יודעים איפה הבעיה מתחילה? כשמעיפים אותם מהשולחן. שגורמים להם לא להיות ליד השולחן. שגורמים להם לעוף מהשולחן. שגורמים להם להרגיש מנודים, לא קשורים לדת ישראל. יש כאלה, יש להם כזה קטע. אתה לא הבן שלי, עוף לי מהבית. מה זה? אני הכרתי אנשים כאלה לצערי, אברכי משי. אבל הם הרסו את הילדים שלהם. אוי ואבוי. מה שקרה לילדים האלה, אתם לא רוצים לדעת. אין להם שום קשר עם הרים שלהם, והם שונאים אותם שנאת מוות. זה לא הדרך, זה לא המקום. רבותיי, כולנו צריכים לדעת. הקדוש ברוך הוא לא לקח אותנו וזרק אותנו לפח כשהיינו בסדר. והיה במקום אשר אומר להם, לא עמי אתם, הוא אומר להם, בני אל חי. שובו בנים שובבים, אף על פי שהם שובבים נקראים בנים. כך אומר רבי מאיר. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. חברה זה מתנה. ליל הסדר, ביחד זה המתנה. תנסה לאכול לבד מצה, אתה תחנק. החבר עושה לך את זה. השני, הוא נותן לך את החיים. אל תזלזל בו. אל תזלזל בו. מי הוא בכלל? מה זה מי הוא? מה זה מי הוא? בלעדיו אתה מת. מה זה מי הוא? מה הוא? מי הוא? כל אחד נהיה לי מטרינר. מה זה הקשקושים האלה? יש דבר כזה? אתה צריך אותו. אתה צריך את אותו. את צריכה את בעלך. בעלך צריך אותך. אתה צריך את הבן. הבן צריך אותך. אחים, אתה צריך את אחיך. תפסיק לשקר את עצמך ולשחק אותה אני ואני ואפסיות. הרבה גיבורים כאלה היו בעולם, אבל הם עפו בתאום הנשייה, הם פשוט נעלמו, כי בסוף הבינו את הטעות שלהם, אבל זה היה מאוחר כבר. כל אחד ואחד מאיתנו הכי מקרים צריך לדעת. הסוד של עם ישראל הכי גדול זה האחדות. העונש הכי גדול שעם ישראל קיבל, רבותיי, זה הגלות האחרונה שלנו. לא הייתה כזו גלות שכמעט 2,000 שנה, וזה לא בגלל גילוי עריות ולא בגלל שפיכות דמים ועבודה זרה. במציאות הזו של גילוי עבודה זרה וגילוי שפיכות דמים, זה אחרי 70 שנה נבנה הבית כבר. אבל במציאות שלנו של השנאת חינם, של החתירה הזאת, של לחפש איפה השני לא בסדר, לחפש במומי השני. אתם יודעים, רבנו בחייה, כי מדובנו, זה הוא כותב את זה, או ברוך צדיקים, לא זוכר אחד משניים, הוא כותב, ברוך צדיקים לא יודעים מי כתב את זה, הוא כותב, אל תהיה כמו זבוב. הזבוב, אתה יודע מה התכונה שלו? יש לך גוף שלם, שמתם לב, ברוך השם, גוף שלם. אתם יודעים? הוא לא יבוא במקום, הוא ימצא פצע, הוא ינחת דווקא על הפצע. ימח שמך, גם ככה כואב לי. הוא בא ושאלך ככה. אבל לך, ימח שמך, לך. עוד פעם הוא חוזר. לך! הוא יחזור עוד פעם. יש אנשים, הוא אומר, הם כמו זבוב. האדם הזה שלם, כולו טוב. מצאו בו איזה משהו קטן רע, והם תופסים את הנקודה הזאת ונושכים בו, ללא רחם. למה אתה כמו זבוב? למה לא אתה תדבר על היופי שיש באיש הזה? כמו שחזל אומרים על אותם תלמידים שהלכו עם הרב שלהם בדרך וראו נבלה שרוכה מושלחת. התלמידים סתמו את האף והלכו, והרב התכופף והסתכל. והם חיכו שיגיע, אבל 5 דקות, 10 דקות, הרב לא מגיע. והרב מתבונן. אחרי שהרב עזב, אומרים לו, הרב, נבלה מסרחת. מה הרב עשה? אמר להם, בואי נהיה לה שיניים כל כך לבנות, התפעלתי מהם. מה? אמר להם, רציתי ללמד אתכם, שאם אתה מחפש, תחפש טוב גם בתוך הנבלה. אתם חיפשתם את הסרחון שבנבלה. אני רציתי לראות לכם שמי שרוצה לראות טוב גם בנבלה ימצא שיניים לבנות. אל תחפש רע, תחפש את הטוב. תחפש את הטוב, אתה תמצא אותו, תמיד טוב יש. יש כאן אנשים שלהם טבע. נפש רשע הבאת רע, זה בן אדם רשע. איך שהוא בא לאולם, יהיה לך הכל טוב, אוכל, שתייה. פתאום תראה אותו. למה זה העולם הזה? מה זה הווילון הזה תקוע בו? איך הגעת לזה, ריבונו של עולם? מה לך ולווילון? מה זה הדבר הזה? יש כאלה אנשים, לא תצא איתם ראש. מה זה התזמורת הזאת? וואלה, תזמורת 10, אבל הנגן ההוא היה דפוק. למה? אני אף פעם לא ראיתי את זה. אני אומר לכם את האמת, אני אתן, איזה יופי. והוא, לא, יש לי אוזן מאוד עדינה. יש לך שכל דפוק, לא אוזן עדינה. אתה לא יודע ליהנות. אתה מחפש חסרונות. ביחנו בחסרות. תראה פה, תראה שבור,
אתה בלבל את המוח, הכל טוב. הכל עשה יפה בעיתו, תודה. מחפש את החסרונות. אדם רע מחפש רע. אדם טוב מחפש טוב. ואני מסיים לכם את הגמרא. הגמרא אומרת, אורח טוב, מה הוא אומר? אדם בא, יזמינו אותו לבית. יזמינו אותו לשבת. אוכל, שתייה, הכל, הכל, בכל, מכל, כל. מה אורח טוב אומר? פשש, וואלה, איזה בעל הבית, אני אומר לך, זהב. אומר לעצמו, איזה איש, איזה מאכלים עשו בשבילי. איזה מאכלים, איזה משתקים, איזה פיצוחים, איזה כינוח, בוא אין, אין דברים כאלה. ואיזה אווירה נינוחה, אף אחד לא הקפיד עליי, ממש הכל כל כך באדיבות כזאת, אין דברים כאלה. זה אורח טוב. אורח רע, מה הוא אומר? איזה בעל הבית, זה שמן דוב. תראה כמה הם אוכלים, הדובים האלה. זה כל שבת ככה. מה נראה לך שהוא הזמין אותי סתם? הוא הזמין אותי במקום לזרוק לפח, זרק עליי את כל האוכל שלו. נו, יעשה, זרוק את זה מילה לזבל, לא? במקום זה אני הייתי הפח השפעה נייד. שמתם לב לשתי גישות? זה אכל, וזה אכל. רק זה אכל וירק. זה אכל וידע להגיד תודה. רבותיי, זה גם בדיוק בעולם הזה. אתה יכול להסתובב בעולם הזה, יש כאן בעל הבית. אורח טוב, אנחנו אורחים בעולם הזה. מה הוא אומר? כל מה שעשה בעל הבית לא עשה אלא בשבילי. יצר שמש, בשבילי נברא העולם. תודה השם. יצר ירח וכוכבים בשבילי. ירח יצר שחו את האדמה, את הסבים, את הדשאים, את העצים, את הפרחים, את הטוקים המצפצפים. וואו! תודה! אבל אורח רע, מה הוא אומר? מה אני קשור לזה? צריך להיות אורח טוב. צריך להשתדל לראות טוב. מי האיש שחפץ חיים אוהב ימים לראות טוב? אתה אוהב ימים? תתחיל לראות טוב. תתבונן ותחפש רק טוב. אל תחפש רע. אל תחפש חסרונות. מי שחפש טוב ימצא אותו. שאתה תתרגל. בואו נרגיל את עצמנו רבותיי. מה כן טוב? עזוב, בואו ננסה לעשות עבודה. מה כן טוב? אם יושבים אצל זוגות לשלום בית, אתה אומר לה, קח דף, תרשום לי דברים טובים שבאשתך. עבודה קשה, כבוד הרב. מה? אולי אני לא מוצא. לא מוצא. והאישה, מה איתך? בדרך כלל האישה צ'יק צ'ק מוצאת. הגברים, קשה להם למצוא. זה משהו לא נורמלי. חבר'ה, חייבים לעבוד על זה ולהבין. לדעת להסתכל על הטוב. יר הגמרא מספרת שם על רב. מי זה היה שם? אני לא זוכר. היה אחד החכמים שהלך בדרך... והראה אותו החכם השני שהוא קונה לאשתו מתנה, אז הוא אומר, מה אתה עושה? הוא אומר, מתנה לאשתי. הוא אומר, מה אתה קונה מתנה? היא כל כך מצערת אותך, אישה שלך אישה רעה כזאת, הייתה לו אישה נוראה. אז הוא אמר לו, אתה צודק, אבל דיינו, בוא נסתכל על הדברים הטובים, שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מן החטא. תראו על מה הוא מסתכל, מגדלות את בנינו? כן. מצילות אותנו מן החטא? כן. אז מה אתה רוצה? אז מגיע לאישה כוח. יש דברים גם אחרים, אוקיי. אבל צריך לדעת גם להעריך גם בתוך את הדברים הטובים. בעולם יהיה בעזרנו, יזכה אותנו באמת לראות טוב, שנזכה לעלות בתורה ביראת שמיים, להיזהר ולשמור מחסום לפינו ולשוננו, שמרה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי, ועל שם טוב הקדוש כותב, ידע לך, אל תשת ידך עם רשע להיות את חמאס. מה זה אל תשת ידך עם רשע להיות את חמאס? אסור להיות ביחד עם עד רשע, ביחד לשתף איתו פעולה. אומר הבעל שם טוב, כשיהודי חוטא, יצר הרע, הוא השטן, הוא יצר הרע ומלך המוות, עולה לשמיים מיד מקטרג. עולה ומסטין, יורד ומקטרק, עולה, יורד ומסטין, יורד ומקטרק. בנו של עולם פלוני חטא. אבל לא רק שבחו, גם אני שומר תורה ומצוות. על פי שניים מדים ירקום דבר, אתה לבד, לך, אני לא מקבל את מה שאתה אמרת. אוקיי? אז הוא מחפש שותף. את מי הוא שותף מחפש? הוא מחפש עוד אחד שידבר לשון הרע. מפתה אותו לדבר לשון הרע. ברגע שהוא מדבר לשון הרע על השני, עולה יצר הרע ואומר, בנו של עולם, הנה יש איתי עוד עד. הנה אנחנו שניים. אל תשת ידך עם רשע להיות עם חמאס. אתה והוא, תראה מי השותף שלך. ראית? אוי ואבוי. לכן כל אחד מאיתנו ידרגל להתחזק בדברים הללו, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן. ברוך הבא, יום טוב שלנו. השם יברך אותך. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר, שבוע שעבר דיברנו, ועוד פעם חוזר ואומר, רבותיי, זהו, שבוע הבא, כבר נכנסים לחג הפסח. ביקשנו שכל אחד ישתדל לעזור למשפחות, סל למשפחה 500 שקל, מי שרוצה לעזור, רבותיי, זכותו גדולה ועצומה.
יש כל כך משפחות שמשוועות ומחכות שבאמת אנחנו נעזור להם כמידי שנה בשנה. אני מבקש שכל אחד שיכול פשוט יתאמץ, יכניס יד לכיס וידאג. אתה לא יכול בעצמך, אני אומר עוד הפעם, גם אם לא הספקנו היום, בכל כוח אני מבקש אם אפשר היום, גם אם לא הספקנו היום יום שלישי הבא, רבותיי, זהו זה. אני מבקש שכל אחד ידאג באמת מדרכו, דרך חברים, דרך משפחה, לעזור ויחד. זה מזה, מזה, אין ציבור עני. ביחד אפשר ליצור מצב, הוא נתן, הוא נתן, הוא נתן, ביחד אפשר ליצור מצב כזה שאנחנו עוזרים, ובעזרת השם נותנים עוד חיוך על עוד שפתיים של עוד משפחה לחג. בבקשה שכל אחד יעשה מאמץ, ואם תלכם ישלוט לבכם לטובה ולבכם.